שלום לכולם חברים, כאן הוט ספייס, והיום אנחנו נהיה בסרטון מיוחד ואנחנו נשחק במשחק רובים הזה. אני סבבה בו ויאללה בוא נשחק 1v1. אייס, מה אתה עושה פה? וואלה אתה צודק. אז יאללה בוא נשחק שנינו ביחד, 1 על 1, 1v1. אוקיי, אני הולך להתעסק אותך. אתה לא. נראה. אבל לא בחדש. זה מה שרציתי. לא. שמעת על זה? נקרא בזוקה. בינתיים אמרת לי דווקא הרבה חיים. כן, אני יחסית סבבה במשחק הזה. רגע. לא. אני אעשה עליו את הטכניקה שלי. אוי לא. וואו לא, כמעט נפלתי בשטות הזאתי. let's go, נפלת בזה. וואו, כמעט הורג אותי. וואו, אתה קיים את החורים שיש. let's go. יואו, כמעט נפלת בזה. יש. יאללה חברים, בוא ננצח אותו. קבל בזוקה. או שנתת לעצמך כבר בזוקה משום מה. כן, נתת לעצמי כבר בזוקה. אוי לא. לא הצלחתי לפגוע פעמיים. הופה. ספוס. let's go. בום. פצצה. יש! איזה פגיעה. מה אמרת אייס? last damage. כן. הופה. טק. זה מה שאני מאוד אוהב. ואתה כנראה מכיר אותה בתור הרובה הראשון שלה. אוי לא, הבקבוק תבערה זה חזק. זה בקבוק אש, לא רעל. תבערה, לא רעל, תבערה אמרתי. איי. מי ינצח? אגב, יש מי שמנצח 3 ניצחונות הוא זה שמנצח. אז זה מאוד חשוב שאני אנצח את הראונד הבא. באמת. אוי לא, הוא הוריד לי המון. כמה חיים יש לך? לי 61. לא, עכשיו יש לי 30 ומשהו. זה מזל. 31. איך אני אוהב את הפצצה הזאתי. אוי לא, הבקבוק תבערה הזה. הפעם לא תצליח לברוח. יססי קוקולה! והתחמקתי מהבזוקה בשנייה. אוי לא, אני על 5 HP. אני על 64 כי התרפאתי. איך? השגתי קוקולה. איי. איזה פגיעה. וואי, לך די חיים. מה לא, אתה הורדת לי 15. כן, אבל הרבה שמוריד 9. אוי, הייתי ממש קרוב. אוי לא, הוא הפעיל עליי את הכוון, אתה יודע איפה אני נמצא. let's go, פגעתי בו חזק. היי, איך הוא יצטרך לפגוע בי עם הבקבוק תבערה הזה? פגעתי בו שוב טוב. טק. בפנים הפצצה שלי. הופה, איזה פגיעה. אין שם.
let's go! ניצחון חברים! ניצחון. אז זהו, זה היה הסרטון להיום, אני יודע, הוא היה קצר. אני מאוד שמח ששיחקנו היום עם אייס, ושיהיה לכם יום נעים. ביי!